כל המשחקים שלא שיחקתם, אולי. אנחנו נתחיל בלהציג את עצמנו. המיקרופון עולה. אני שרון טורנר, אני בקוספלי לדאבי מבוקו נו הירו אקדמיה. חשוב מאוד. חשוב לדעת. אני נסטי סימונובסקי, ושתנו מעריצות המשחקים האלה כבר איזה 10-15 שנים ככה. בקטנה. בקטנה כזה. וקינדום ארץ 3 הולך לצאת ב-29 הראשון 2018. אמן. 19. אמן, כאילו, אנחנו בסוף ההרצאה נעשה תפילה שלא ידחה שוב. ואנחנו נספר לכם כל מה שאתם צריכים לדעת כדי להיות מוכנים שקינדום ארץ 3 יצא. כן, טוב, אז קצת כמה דגשים למרות שאתם יודעים. יש לנו רק 45 דקות, ויש כאילו מלא חומר לעבור עליו, אז אם יש לכם משהו לומר, תנסו לא להתפרץ, ואני אנסה להגיע לזה בסוף ההרצאה. נכון, וכאילו, יהיו מלא דברים קטנים שלא ניכנס אליהם, כי אין לנו כזה הרבה זמן, אז אנחנו מתייחסות לדברים שאנחנו חושבות שיהיו הכי חשובים ורלוונטיים לקינדום ארץ 3. וכמובן, אזהרת מסיב ספוילרס, אנחנו הולכות לספר על כל מה שחשוב ומהותי בעלילה. כן. טוב, אז ממש לפני שנתחיל, בואו נבדוק מי בכלל שיחק במשהו. כאילו, אוקיי, מי לא שיחק בכלום? מי לא שיחק בשום דבר? מי לא שיחק בכלל? מגיעה פעם ראשונה, אוקיי, אנחנו בכלל יהיו כמה מושגים שכאילו... אנחנו יוצאות מנקודת הנחה שאנשים שכאילו כאן ספקו הכירו. אנחנו נשתדל לא להיות יותר מדי מבלבלות וכן להסביר דברים, אבל אם כאילו יש איזה מושג שאתם ממש כזה וואו, אז נשתדל להסביר אותו אם ממש לא הבנתי. כן, לפעמים אנחנו נהיה בפלואו ולא נוכל להתייחס לשאלות, אבל נקבל אותו. טוב, מי שיחק באחד ושתיים? רק אחד ושתיים. לא, סליחה. בקינג דבר צחד, ושתיים. אוקיי, כל מי שצחק באחד ושתיים, או אחד או שתיים. כן, לפחות אחד. לפחות כאילו... אוקיי, עכשיו, מי ששחק בהכל, אבל בהכל כולל משחק לפלאפון, כולל... לא, אני לא עושה את זה ככה. מעולה, אוקיי, אוקיי. המשחק לפלאפון. אז מה אתם עושים פה? לכו הביתה. יש כנס, סתם, סתם. אוקיי, אז אתם קל מאוד מגוון, זה יהיה נורא מעניין, ובהצלחה לכולנו. בואו נתחיל לדבר קצת על קינדום ארץ, מי שלא מכיר. אז קינדום ארץ זה סדרת משחקים שנוצרה על ידי חברת המשחקים היפנית סקוור אניקס, זה סקוור בזמנו, וזה שילוב עם ענקית האנימציה האמריקאית דיסני. כן, טוב. אז המשחק הראשון יצא בשנת 2002. המשחק הראשון יצא ככה. כן, והמשחק השני יצא ב-2006, כאילו, 4 שנים אחריו. כן. סבבה, ואז כאילו, כולנו ציפינו שיצא קינדום ארץ 3 אחרי זה, לא? זה רק הגיוני. אבל מה שקרה זה, יצאו כ-6.2 משחקים זרים. לכל אלה שכוללים גם סרט וגם משחק לפלאפון שנמשך איזה 1,000 פרויסטים, זה מטורף. כן, עכשיו... אז הראינו לכם, כאן קינדום ארץ 1, קינדום ארץ 2 כאן, ויש כאן איזה מיליון משחקים שמרחיבים את העלילה ואשכרה חשובים לקינדום ארץ 3, שמרחיבים את העלילה לקראת קינדום ארץ 3, ואנחנו נתמקד בעיקר בהם. וטוב, חשוב לציין שאנחנו רק מדברות על העלילה ולא נדבר בכלל על הגיימפליי, כי אין זמן לזה. אז לפני שאנחנו צוללים לתוך העלילה, אז בואו נסכם מה אנחנו יודעים על קינדום הארץ, אתם יודעים, הקינדום הארץ שבתוך המשחק של העלילה. סבבה? קינדום הארץ זה הלב של כל העולמות, זה מקור האור ומכאן גם מקור לחוכמה ולכוח. הרבה רצו להניח את ידיהם על קינדום הארץ ולכן יש לו מגן שידוע בשם הקי-בלייד. קי-בלייד? איזה קי-בלייד? לא, זה לא קי-בלייד, זה קי-בלייד. קי-בלייד הוא ממש ממש מכוער. בקצרה. זה מה שמגן על קינדום ארץ ובטבתו נוצרו כל הקי-בליידים בעולם. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל עם העלילה. אז הסיפור שלנו מתחיל
לפני שנים רבות, כפי שמתואר בסאגת קי, שמתחילה בסרט בקאבר וממשיכה למשחק בפלאפון. הסיפור שלנו מתחיל בעולם שנקרא Daybreak Town. שם חי אדם בשם Master of Masters, ולא שישה מתלמדים. למאסטר אוף מאסטר, ברוכים הבאים לקינומארט. מי זה סבא? I don't know, אנחנו שנים לפני זה. אז בבעלותו של מאסטר אוף מאסטר יש ספר שנקרא Book of Prophecies, ספר הנבואות, שמגלה את כל מה שעתיד לקרות, ובפרק האחרון שלו כתוב שיהיה אסון גדול וחושך כבר על האור. כדי למנוע את האסון הזה, המאסטר מינה חמישה מהמתלמדים שלו להיות למדיקי יוניונס בעצם, שמטרתם לאסוף פלקס, שזה אור. החמישה האלה הם הפורטלרס, שזה אבא, אינבי, איירה, אסד וגולה. בנוסף למדיקות, הוא הביא לכל אחד בנפרד תפקיד סודי וטק של Book of Prophecy, ספר הנבואות. ולמתמחה שלישי אילושו, אז זה במיל השחור שם, הוא לא הביא ספר. כי הוא שונא אותו. לא, כי הוא הביא לו תפקיד שונה לגמרי. הוא הביא לו את הקיבייט שלו, No Name. לא רואים את הקיבייט, אבל יש שם קיבייט. יש שם קיבייט שהוא נראה לי גם די חשוב כאילו. כן, יש מצב, כאילו נראה בהמשך. אז על הקיבלד יש עין שהייתם יכולים לראות אולי. בעזרת העין, המאסטר יכול לראות את כל מה שקורה איפה שהקיבלד נמצא. הוא נותן ללושו את המשימה להעביר את הקיבלד הלאה למתמחה שלו, וככה שהעבירו אותו בין הדורות, כדי שהמאסטר יוכל להמשיך לראות את העתיד. הוא אפילו מציין שהעובדה שיש למאסטר אוף מאסטר את ה-Book of Prophecies, מוכיח שלושו ביצע את התפקיד שלו. בנוסף לקיבלייד, מאסטר אוף מאסטרס, הביא אלושו קופסה. והוא אמר לו, בחיים לא נפתח אותה. מה יש בקופסה? אף אחד לא יודע, אבל נגלה בקינומות שלוש. אז אחרי שהמאסטר נתן לכולם את התפקידים, הוא נעלם וגם לושו. אז הכל נראה טוב ויפה, אבל מה שמסתבר הוא שהמאסטר לא באמת ניסה למנוע את האסון שהספר הנבואות ניבא, והוא אפילו תרם לזה שהאסון יקרה. התפקידים הסודיים שהוא חילק לפורטלרס נועדו לסכסך ביניהם ולגרום להם לחשוד אחד לשני. למשל, הוא נתן לגולה עמוד אבוד בספר שלא מופיע בעותקים של האחרים, ואמר לו, לא מספר לו זה לאף אחד. כן, למרות שזה היה ברור שכולם יגלו בסופו של דבר. בקטע הם באמת גילו בסוף. וואו, מפתיע. החשדות במשחקי הכוחות גרמו לסכסוך בין הפורטלרס והיוניונס שהם, והובילו אותנו לאסון הגדול שנקרא הקיבלי בור. אז מי אמר לזה שכולם מתו והכל בבאסה? הקיבלי בור גרם לקיבלי להתפצל ל-20 חלקים. 7 של לייט ו-13 של דארקנס. וואו, והקיבלייד נעלם לחשיכה, הקינדום ארץ נעלם לחשיכה ולא נראה כך. כן, זוכרים כי הקיבלייד מגן על קינדום ארץ, אז כי הקיבלייד מת, אז קינדום ארץ. אז עכשיו, זה הזמן שבו התפקיד של אבא, שהיא אחת מהפורטלרס, בא לידי ביטוי וממשיך את העלילה של המשחק. התפקיד שלה היה לגייס קיבלייד ווילדרס עם פוטנציאל לקבוצה בשם דנדליינס. התפקיד שלהם הוא לא להשתתף במלחמה הזאת, לא למות כאילו, ו... אמיתי כאילו, כן. כן, מתו, אז כאילו, התפקיד שלהם הוא לא למות, ופשוט התפקיד שלהם זה להקים את העולם מחדש אחרי שהוא נהרס. מתוכם, היא בחרה 5 ווילדרס שהניגו 5 יוניונס חדשים. למה זה מעניין אותנו? אחד מהם הוא ונטוס, הבחור הזה. כן, דמות מפתח שנגיע אליה בהמשך, את יודעת. בנוסף לוונטוס, אנחנו מגלים שלדנדליינס הצטרף מישהו שלא ממש היה אמור להיות שם. אתה אמרת שולחן, אנחנו נזכיר לך על השולחן? כן. אז בוא נגיד את זה. לא, אסור שום דבר. כל המימס. כן, אז מה אמרתי שיש שם איזה דוד אחד, וואלה, הוא לא אמור להיות שם. מה זאת אומרת לא אמור להיות שם?
היא לא יכולה להגיע, ייתכן שהיא נרצחה. כן, קיצר, אז הבחור הזה שהצטרף במקומה נקרא לאוריאם. וזה הבחור הוורוד הזה שם. והוא דומה באופן חשוד לדמות אחרת שנפגוש בקינדום הארטס צ'יין אוף ממוריז. מעניין, אוקיי. אז one eternity later. לפני שנמשיך לכותר הבא, דרך בייסליפ, זה שהוא הכותר סדר כרונולוגי, אנחנו הולכות להפעיל פה פצצה, אוקיי? כן, דרך בייסליפ. דרך בייסליפ נמצא כאן, אנחנו היינו כאן, אבל אנחנו הולכות שנייה לקפוץ. רגע, איפה זה? זה כאן. וזה אבל בעצם מה שקורה שם קורה כאן. כן. לא, אוקיי. מסתבר, אתם מוכנים בקינדום הארטס, יש מסע בזמן. החליטו לנו על המשחק הזה. לא, הם אמרו, מה חסר? מה חסר בקינדום הארטס? מסע בזמן, בוא נעשה מסע בזמן. אוקיי, אז אנחנו שנייה נקפוץ. בואו, תזכרו שזה משהו שקרה שם. אוקיי, מוכנים? לא, זה הולך להיות ממלא, בסופו של דבר מונפץ, אבל נראה לי שאנחנו יכולים לעשות את זה. תהיו קשובים, זה ממש מבלבל. ברוכים הבאים לדריק טופ דיסטנס, כאילו, לגמרי. טוב, אז שנים אחרי הקיבלייט בורן, לא יודעים כמה שנים, אבל שנים. אז בחור צעיר בשם זאנרט, הוא קיבל ביקור פתע מבחור בשם אנסם, שטען... כן, אנסם. אז אנסם טוען שזה זאנרט מהעתיד, אוקיי? והוא לבש שק תפוחי אדמה. זה לא כי לא מבין באופנה, זה לא בגלל זה. זה בגלל שהיה צריך להשאיר את הגוף שלו מאחור בשביל לטייל בזמן. הוא הגיע רק כלב ולא כמשהו פיזי. לקינדום הארטס יש חוקים מאוד מיוחדים למסע בזמן. אז אז הם הביאו לזאנרט קווסט, ואת היכולת לנסוע קדימה בזמן. הקווסט הוא שעליו למצוא 13 וסלס מכל הזמנים שיחזיקו חלק מהלב שלו בשביל ליצור מחדש את הקי-בלייד, כדי ליצור עוד קי-בלייד וור, אוקיי? לגמרי. עכשיו, בעקבות זה, זאנרט הצעיר, זה שפה יוצא למסע מופלא בזמן, הוא עושה את מה שהוא עושה ב-Dream Drop Distance, שמעכשיו אני אגיד די-די-די, כי מאוד קשה להגיד את זה, ואנחנו ניגע בזה בהמשך במה הוא עושה, וכשהוא חוזר לזמן המקורי שלו, הוא מאבד את הזיכרון של כל מה שקרה, כי זה גם חלק מהחוקים שהמסע בזמן, מסתבר. גני מאוד. אבל נשאר לו הרצון בתת מודע לעשות את כל האירועים שקרו ולהיות קיבלי מאסטר. אז בשביל לממש את החלום החדש שלו, הוא עובר ל-Land of Departure. ושם הוא מתיידד עם נער בשם ארקוס, שזה סקוואר אבל הפוך, פשוט. ויחדיו הם מתאמנים להיות קיבלי מאסטר. התרגשתם? יופי. עכשיו אנחנו קופצים כמה שנים קדימה לברט וייסלי. אז אתם זוכרים את ונטוס? אז הוא מופיע במשחק הזה, וטיפה ערך לו פוני. כן, עברו איזה רעי שנים, מה איזה שרק ערך לו פוני? האמת שאנחנו לא יודעים, למעשה אנחנו לא יודעים מה הקשר בין ונטוס של ברט וייסלי לוונטוס של סאגת קי. כן, וואלה, אז המשחק הזה יצא ב-2010, וגילינו שוב, ונטוס הוא אחד מהדנדרליינס רק לפני איזה שנה. בסדר. אז עכשיו הוא מופיע במשחק ברטי סליפ, ביחד עם החברים הכי טובים שלו, אקווה וטרה, שמתחנכים תחת המאסטר ארקוס להיות קיבלייד מאסטרס. הם חיים להם בכיף בלנד אוף דיפארצ'ר, עד שמגיע היום של הבחינה לקבלת התואר קיבלייד מאסטרס. מי שבוחן אותם הוא מאסטר ארקוס וחברו מאסטר זאנרט. וואו, לא הסתכל יפה, אה? היה חכי יותר כשהיה צעיר, אבל תראי איזה קיבלי יש לו. כן, מה זה, רגע, זה לא נאים של דושו קיבלי ממאסטר אוף מאסטרס? Back to our text. אקו עוברת והופכת להיות קיבלי מאסטר, וטרה נכשל. תכף שזאנרט עשה שם משהו, זה עזר קצת. כן, זאנרט הזה עושה רק בעיות. רק בעיות. עכשיו, טרה, הוא לא לקח את הכישלון שלו ברוח טובה, ונמצאת את זאנרט, ושכנע אותו לצאת למסע גילוי עצמי שבסופו הוא אמור לשנות את דרכה ולהפוך לקיבלייד מאסטר כמו שצריך. אבל מה שקורה בפועל זה שהוא בטעות כמעט הורס את העולם, הורס את חייהם של כמה אנשים טובים, אוי, את המורה שלו, ובסוף הופך להיות וסל של זאנרט. כל הכבוד, אפילו.
אז לפני אירועים של BBS, ונטוס היה תלמיד של זאנורט, והמטרה של זאנורט הייתה להפוך אותו לאחד הווסנס, אך ונטוס היה חלש מדי. אז מאסטר זאנורט חשב על תוכנית אחרת, הוא ממש חכם כזה. הוא אמר כזה, מה עוד אפשר לעשות עם הוונטוס הזה? את הקי-בלייד! שאפשר ליצור מהתנגשות של פיור לייט ופיור דארקנס. מאיפה נגר את פיור לייט ופיור דארקנס? משחקים, מה שאתה יודע? הוא הולכים פשוט להוציא את הדארקנס מוונטוס. וככה, וניטוס נוצר. וואו. ההליך הזה הוליד גם ישויות בשם האנברס. ככה, כן. מה קרה? אולי לא רואה בגלל האור, אבל סתם כאן בטעות אופי של סורה. זה וניטוס. למה הוא נראה כמו סורה? לא יודעת, נדבר על זה אחר. אז ככה. מסתבר, כשמוציאים ממישהו את הדארקנס, זה עושה לו בעיות קלות בלב. אז ונטוס גסס. אז כן. ומאסטר זר, הוא תחליט לקחת את הבקרוב גופה שלו לדסטיני איילנדס, ופשוט לנטוש אותו שם. הוא נטף אותו בסדין, ופשוט אמר ביי. אבל ברגע זה קרה נס רפואי! נגע בליבו של ונטוס ועזר לו לשרוד. הלב החדש שייך לילד בשם סורה, שייתכן ששמעתם את השם הזה. כן, אז נתגל לשאלה שלך. אם תהיתם למה וניטוס נראה כמו סורה, ההסבר של נומורה, שזה הבמאי של קינגדום ארץ או השטן, מה שאתם מעדיפים, הוא שוונטוס נראה כמו סורה, כי סורה התחבר עם ונטוס. אז כשוונטוס התפתח, תפס את הצורה של סורה. באמת? אני דווקא שמעתי שהמדבב של סורה בא לנומורה ואמר לו, שמע, בא לי לעשות bad guy one לפעם אחת לחיים האלה, אני לא קבעה שכה נתן לו. לא, בואי נמשיך בעלילה. אוקיי. אז בגלל שהוא שרד. סורי. אז בגלל שהוא שרד, מאסטר זאנורט פשוט החליט כזה לזרוק את ונטוס אצל חברו הטוב מאסטר אירקוס, הוא בכל מקרה עושה כבר בייביסיטר לטרה ואקווה, מה זה משנה. אז ביום שבו טרה ואקווה נבחנו, מאסטר זאנורט לא בא לבד, הוא הביא איתו את וניטס, ותפקידו היה לשכנע את ונטוס לצאת אחרי טרה שיצא למסע גילוי עצמי שלו. כן, אז המסע של ונטוס נגמר בפגישה שלו עם וניטס שפשוט משתלט עליו. מכירים את הקרבות האלה שאתם מנצחים, אבל בהחלט מפסידים? אז כזה. אז שניהם יוצרים את הקי-בלייד, כמו שמאסטר זאנור תכנן, וקינגדום ארץ שוב מופיע מאז שהוא נעלם אז בקי-בלייד וור. יפה מאוד, אבל לא הייתה עוד איזושהי דמות? כן, אקווה. הסיפור שלה מתחיל אחרי שטרה יצא לדרכו בלי להיפרד מאף אחד, והרקוס שאף אותה לרגל אחרי טרה ולהחזיר את בן הביתה. On a side note, בזמן שהיא ביקרה באחד העולמות, היא פגשה ילדה בשם קיירי. ועשתה עליה קסם שיוביל אותה למקום בטוח בזמן סכנה. זה ההסבר שלהם לאיך קיירי הגיעה לדסטיני איילנדס ויכולה להשתמש בקי-בלייד. כן, וטרה עשה את אותו הדבר לריקו בזמן המסע שלו בדסטיני איילנדס. קיצר, אקווה באה עם מיקי מאוס, הרגה את וניטס, הרסה את הקי-בלייד, ובכך גרמה לקינגדום ארץ להיעלם שוב. היא לקחה את ונטוס, שעכשיו נמצא בקומה מהקרב עם וניטס, ללנד אוף דה פארק שלו. וכדי להגן עליו, היא נעלה את העולם שהפך להיות עולם שמוכר לנו מ-Chain of Memories, Castle Oblivion. שם היא הרביעה אותו, ובעצם הוא יושב שם עד עצם היום הזה, בתקווה שהוא יחלים. מה שקורה בפועל זה שהלב של ונטוס מוצא נפלט בליבו של סורה, וכעת ישן שם. אז אחרי זה, אקווה מנסה בפעם האחרונה להציל את חברה היקר טרה. בשעה כזה הוא כבר לא ממש טרה, אלא וסל של זאנורט, שידוע בשם בפנדום בשם טרנורט. בסופו של דבר אקווה נופלת ל-Ram of Darkness, ששם היא תקועה עד היום. כתוצאה מהקרב, טרנורט מאבד את כל הזיכרונות שלו, ורק סופר שקוראים לו זאנורט. מי שמוצא אותו זה אדם בשם אנסם. אבל לא אנסם קודם, עסק תפוחי אדמה, אלא אנסם אחר לגמרי, ששמו המלא הוא אנסם דה ווייז. חכו, לא סיימנו לבלבל אתכם. אוקיי, תקשיבו. אנסם דה ווייז, מה? תרוס טוב. אנסם דה ווייז לוקח את זאנורט, הטרנורט,
כתלמיד תחתיו. אחרי כמה זמן טרנורט מתחיל להתרחב בזיכרונות שלו כזענורט, ומעכשיו טרנורט זה הזענורט החדש. כלומר, זה הגוף של טרה עם הזיכרונות של זן. כן, זה השילוב ביניהם, והנה התוצאה. דיאגרמה מאוד מובנת. כאן בעצם נגמר BBS, ועכשיו עלילתית אנחנו נמצאים בין BBS The Birth by Sleep לבין Kingdom Hearts 1. כן, אז BBS פשוט נגמר בכך שכל הדמויות שלנו בעצם נחשבו קול. אז זאנורט וברייג, שזה אחד החוקים של זאנורט הזקן, מנסים לשכנע את אנסם דה ווייז לבצע ניסויים על הלל ולחקור את הדארקנס. אנסם מסרב כי הוא חושש מהשלכות של הניסויים האלה. התשובה לא באה להם בטוב, אז הם בתגובה מגרשים אותו לרם הדארקנס. ואז זאנורט לוקח לעצמו את השם של אנסם דה ווייז. כן, עכשיו שילוב ביניהם, וכן, זאת כבר הזאת השלישית שהוא מחליף בשלוש דקות האחרונות. זאנורט ושאר המתלמדים של אנסם מבצעים על עצמם את הניסוי והם מתפצלים לשתי ישויות. האחד, כל אחד מתפצל לאחד להארטלס, שזה כאילו המתפלצות בקינדום הארטס בלי לב, והשאר, והישות השנייה זה ה-Nobody, שזה הגוף שנשאר כאילו מאחור בלי הלב, שיש לה רצון משלה וכמה פרסה צרות. ואנחנו עוד נחזור אליהם. עכשיו, במקרה של זאנו, הוא מתפצל גם להארטלס, שמעתה ועד העולם נקרא אנסם סיקר אוף דארקנס, והשני נקרא... סמנסקס. סמנס. זה לא מתחיל כבר מ-2007. שתי הגרסאות האלה של זאנו מנסים ליצור גרסאות מזויפות של קינגדום הארטס. אנסם סיקר אוף דארקנס מנסה ליצור קינגדום הארטס מהלבבות של כל העולמות, וזמנס מנסה ליצור קינדום הארטס מהלבבות שיוצאים מהארטלסים. אנסם דה ווייז המקורי עכשיו קורא לעצמו דיז, וכך הוא נראה. הוא הצליח לברוח מריאלם אוף דארקנס ועכשיו מתחבא במקום בשם טווילייט טאון. ושם הוא חוקר את הארטלסים, הנובודיז, ומתכנן את נקמתו. אוקיי, 9 שנים אחרי, אנחנו סוף סוף מגיעים לקינדום הארטס 1, אוקיי? אז אחרי החפירה הזאת אנחנו סוף סוף מגיעים לפרוטגניסט הראשי שלנו, סורה. סורה ילד חמוד, חי על האי בפנן שלו, עם ריקו וקיירי, עד שיום אחד, בום, האי נבלע על ידי הדארקנס. קיירי נכנסת ללב של סורה, וריקו מתחבר יותר לקונספט של האפלה ונעלם. בשלב הזה ריקו בעצם היה אמור לקבל את הקיבלייט בגלל טקס ההרשה של טרה ב-BBS, אבל סורה מקבל אותו במקום. כן, כן. וככה מתחיל המסע של סורה בין העולמות, במטרה למצוא את ריקו וקיירי ולהחזיר את העולם לקדמותו, ובדרך מצטרפים אליו דונלד וקופי שקיבלו ממיקי את המשימה ללכת אחרי הקיבלייט. בדרך כלל אנחנו נתקלים בשלנו ולי דיסני, ביניהם מליפיסנט, שאתם חושבים שאתם הורגים אותה במשחק הראשון, אבל לא, לא, הדבר היחיד שנהרג על זה הקונספט של מוות, האמת שלנו. מוות, במשחק הזה. לענייננו! מליפיסנט לוקחת את ריקו תחת חסותה ועושה לנו מניפולציות רגשיות וקצת פולניות כאלה סטייל, סורו מוצא חברים חדשים ולא אכפת לך יותר, וריקו אומר לך, אוקיי, I believe you, ומתדרדר יותר ויותר לאפלה. עד שהאפלה מתגברת על הלב שלו ומתחילה לשלוט עליו ישות מסתורית שכבר פגשת בהרצאה בשם אנסם סיקר אוף דארקנס, הארטס של זאנורט. בהמשך, ריקו מבשר לסורה שהלב של קיירי בתוך סורה וגורם לו להגיד את השורה הכי מביכה בכל משחק. ייש. כדי להוציא את קיירי, סורה מקריב את עצמו ומוציא את הלב שלו בתהליך. מעשה מאוד הירואי, אבל לא בדיוק בריא ללב. וסורה שלנו נופל לאפלה והופך להארטלס. ומה קורה כשמישהו הופך להארטלס? נכון, נוצר נובדי. ועל מה קורה כשיש שני לבבות וגוף אחד שיוצאים ביחד, יוצאים שני נובדיז, וככה נולדים להם בוקסוס ונאמינה. נספר בהמשך מה קורה להם, אבל מה שחשוב כרגע זה סורה וקיירי. אל דאגה, קיירי מצילה את סורה על ידי חיבוק וסורה חוזר לעצמו. רגע דאג בזמן. אז סורה משאיר את קיירי מאחור והולך להציל את ריקו ולהביס את הפוסט הסופי של קינדום הארטס 1. אז... ומשום מקום מופיע דלת דרם אוף דארקנס וסורה סוער אותה בעזרת ריקו ומיקי שנמצאים בצד השני של מה שנדמה לנו שזה קינגדום הארטס.
בשלב הזה נכנס לתמונה המשחק האחרון אחרון שיצא בסדרה, שהוא לא באמת משחק יותר דמו של 3 שעות, אבל הוא מאוד חשוב. Kingdom Hearts BBS 0.2. ריקו מסתבר, מותקף על ידי הרדסים. אומייגאד, אומייגאד, ואקווה, אקווה הגיעה לנו מאחורי הדלת כל הזמן הזה ולא ידענו את זה. אומייגאד, איזה משחק חשוב. אז אקווה, ריקו הצליח לסגור את הדלת. זה הגילוי החשוב המשמעותי שקורה בקינדום הארץ 0.2. שמוביל לקינדום הארץ 3. ועוד דבר קטן, איך שמיקי מאבד את החולצה שלו. זה ממש חשוב. לא יכולתי לחיות בלי המידע הזה. וככה נגמר קינדום הארץ 1. כן, אז לפני קינדום הארץ 2, יש שני משחקים שקורים במקביל. אחד מהם עם סורה, שממשיך את קינדום הארץ 1, והשני עם רוקסס. עליהם נעבור ממש בקצרה, רק על מה שרלוונטי למשחק השלישי. רק ספוילר קטן, שניהם נגברים בכך שאף אחד מהדברים הראשונים לא זוכר מה קרה בהם. אז נתחיל עם Chain of Memories. קינדום הארץ 1 נגמר בכך שסורה יצא למסע לחפש את ריקו ומיקי. סורה מגיעה לקאסל אובליביאן, שם אנחנו מכירים לראשונה את Organization 13, הארגון של Nobodies, שבראשו עומד מנסקס, ה-Nobody של זאנו. בקאסל אובליביאן נמצאים מספר חברי Organization, והם לקסוס, לרקסין, וקסן וזקסיון, שבראשם עומד חבר Organization מרושה. דרך אגב, יש שם עוד מישהו, אנחנו ניגע בו בהמשך, הוא טיפה חשובה. קצת עליו. אז רגע, הבחור הזה לא נראה לו דומה למישהו, אז אני עושה... מי? זה? מרלושה? אין לי מושג על מה. מאוד מעניין. לא יודעת. טוב, מרלושה, אז הוא רוצה להשתלט על אורגניזיישן, והחליט לעשות זאת בעזרת סורה. עכשיו, איך גורמים לסורה לפעולה? כמובן, בוחקים לו את כל הזיכרונות ודופקים לו את השכל. כל דבר, יש לנו את נאמינה. עכשיו, נאמינה היא הנובדי של קיידי, שמסתבר שהיא יכולה לשלוט בזיכרונות של סורה. וואו, how convenient. אז אם את רוצה לעשות לסורה בלגן בזיכרונות, והוא לאט לאט מאבד את זה. אבל בעזרת כוח האהבה והחברות, אנחנו בסוף מצליחים להביס את חברי אורגניזיישן ולהציל את נאמינה. נאמינה, כדי להחזיר את... כי אני בעצם סבבה, כן? אז כדי להחזיר לסורה את הזיכרונות למצבם הקודם, היא מכניסה אותו לשינה עמוקה באינקובטור כזה, ושממנו הוא לא יתעורר, עד שכל הזיכרונות שלו לא יחזרו למצבם הקודם. ההליך הזה גם מוחק לו את כל הזיכרונות מקאסל אובליביון בעצם, מכל המשחק, כולל הזיכרון של נאמינה. בינתיים, במקום אחר, ריקו גם מגיע לקאסל אובליביון. הוא מטייל לו שמה, ובדרך הוא פוגש דמות חדשה שעוד לא ראינו לפני. מי? את עצמו. מה זאת אומרת את עצמו? לא בדיוק את עצמו, אלא רפליקה שלו. אחד מחברי האורגניזיישן, וקסן, פוגש את ריקו ויצא ממנו רפליקה. הפנדום קורא לרפליקה של ריקו, רפליקו. בהתחלה הוא יודע שהוא רק רפליקה, אבל נאמינה מאוחר יותר משנה לו את הזיכרונות, והוא מאמין שהוא באמת ריקו. אחרי שהוא לומד שהוא רק רפליקה... די, מסכן, לא יפה! אחרי שהוא לומד שהוא רק רפליקה, הוא הולך להילחם בריקו ומת. ומה אמרנו על מוות? מעניין. אולי, זה מהטריילר של קינדום הארץ 3, אנחנו לא יודעים אם הוא חוזר או לא, אבל זה בטריילר, אז אנחנו מספרים לכם על קיום של רפליקו. טוב, אז כל חברי האורגניזיישן שהיו במשחק הזה הוסו ומתו, חוץ מחבר אורגניזיישן אחד שאמרתי שלא הזכרנו אותו מקודם, אבל הגיע הזמן להזכיר אותו, והוא אקסל. שמעת? לא שמעת? טוב, אקסל נשלח לקאסל אובליביאן כדי להיות החפרפרת של מנסט. ואחרי שסור מביס את כולם, הוא חוזר לבלות עם רוקסס. במשחק 358 גייז. מי זה רוקסס עוד פעם? מה, זה הנובדי של סורה. זה אה. רגע, מה זה מטוס? מה, הנובדי של סורה? לא, זה דמות אחרת לגמרי, זה רוקסס. מה רוקסס אבל זה רק מוונטוס? לא, זה רוקסס. אני די בטוחה שזה ונטוס כתקופת האימא שלו. לא, את לא מבינה. בגלל שוונטוס כל הזמן ישן בלב של סורה, הנובדי תפס את הצורה שלו ונראה כמוהו. עכשיו זה ברור? לא. טוב, בסדר. בכל מקרה, המשחק מתחיל בגיוס של רוקסס כחבר אורגניזיישן. רוקסס, בגלל שהוא הנובדי של סורה, יכול להשתמש בקיבלייד ולעשות לברות בשביל שהאורגניזיישן ייצרו קינדום הארץ משלהם.
אז יש לנו את רוקסס, יש לנו את אקסל, יש לנו את אורגניזיישן. מה חסר לנו? וואו, פיתוח דמויות וסיפורי העבר של חברי אורגניזיישן? פאק דאט, אנחנו צריכים עוד סור. יש לנו רק שלושה כאלה בינתיים, צריך סור רביעי. What the fuck? והסור הרביעי הוא דמות חדשה בשם שיון. טוב, זה הגיוני לגמרי. כן, באמת הטקסט יש אבססיה קטנה. הוא יצא את שיון מהזיכרונות של סורה, למקרה שסורה מספר 3 התקשר. בסורה מספר 3 זה רוקסס, נכון? כן, כן, בסורה מספר 2 זה סורה, קל לסור את זה. אז בזמן שהם מבלים להם ויוצרים חברות חזקה ואוכלים מלא גלידה, ריקו מחפש איך להעיד את סורה. אז ריקו פוגש את שיון ומסביר לה שכדי שסורה יתעורר, הוא צריך את כל הזיכרונות שלו, כולל אלה ששיון מחזיקה בקיום שלה. שיון קיבלה את החדשות האלה ברוח די טובה. כל כבוד, והיא גורמת לרוקסס פשוט לשים קץ לחייה. מה שגורם לכולם לשכוח אותה והופך את המשחק הזה לקצת פילר. ובכל זאת, למה אנחנו מספרים לכם? ובכל זאת, למה אנחנו מספרים לכם את כל זה? אנחנו לא יודעים אם היא תחזור. שמה את זה פונט בגלל דפוס שנוסר עד עכשיו. חשוב פשוט שתדעו מי, למקרה שאולי גם תוזכר, או משהו בו תחזור בקינמות 3. ו-DDD היא הוזכרה בקטנה כאילו, אז אנחנו חושדים שייתכן להיות לה עוד תזכורות בהמשך. עכשיו רוקסס מתוסכל מכל מה שקרה כאן, והוא רוצה לקבל תשובות על הקיום שלו, מאיפה הוא מגיע, למה יש לו את הקיבלייד, ולכן הוא עוזב את הארגון. בדרך הוא פוגש את ריקו, שרוצה להחזיר אותו לסורה כדי שסורה יתעורר. והם נלחמים. ריקו לא מצליח להביס את רוקסס, אז הוא משתמש באפלה, ועכשיו הוא נראה כמו Ensign Seeker of Darkness. באסה. הוא מצליח להביס את רוקסס ככה, והוא לוקח אותו לדיז, Ensign the Wise לשעבר. דיז מכניס את רוקסס לסימולטור של טווילייט טאון, וכאן מתחיל המט... קינדרות 2! קינדרות 2. כן, קינדרות 2. טוב, אז בגלל ש... אולי נראה לי כשכולכם שיחקתם פה, הנה המשחק סופר רובכם, הנה המשחק סופר בקצרה. אחרי 3 שעות של טוטוריאל, אז רוקסס סוף סוף חוזר לסורה, וסורה מתעורר, הללויה. הוא לומד שהנובליז מסתובבים בעולם ועושים צרות עם כל מי שנשאר מאורגניזיישן תרבותי. אז סורה מטייל שנית בעולם, בעולמות של דיסני, ומציל את היום. מליפיסנט חוזרת לחיים, כי למה לא, ואליה מצטרף פיט. סורה במהלך המסע נתקל בחברי האורגניזיישן, ובסופו של דבר מחסל את כל מי שעומד בדרכו. אקסל יקירנו מתאבד כדי להציל את סורה מהרימה של נובליז. דקה דומיה. דקה דומיה לאקסל. אל דאגה, הוא... כן, נשארת את הילדים. אז הם פוגשים שוב את דיז. זוכרת דיז הזה עם האדום? קיצר. חושבת זו אותו סודית שהיא Ensign the Wise. Ensign מנסה לפוצץ את הקינגדום ארץ שאורגניזיישן ניסו ליצור מהלבבות שהם אספו. הוא הצליח חלקית, ובדרך מפוצץ את עצמו ואף בחזרה ל-Rain of Darkness. ריקו מגן לכולם מהפיצוץ וחוזר לצורה המקורית שלו. ייי! וקיירי מקבל את הקיבלייד. ריקו וסורה נלחמים נגד מנסקס והם מצליחים להביס אותו. הם מגיעים ל-Rain of Darkness ומצילים את אקווה! לא, הם לא מצילים את אקווה. מה? למה? כי הם לא ידעו שהיא שלום. מה? אין אף אחד במשחק הזה שידע שאקווה מסתובבת ב-Rain of Darkness לבד במשך כבר עשור שלם? מישהו אחד יודע? יפה. אוקיי, אז הצור וריקו לא יודעים שהאקווה נמצאת שם, והם פשוט יוצאים מהרם אוף דארקנס אחרי עשר דקות. כן, כשריקו שמע ממיקי שכל הזמן הזה הוא ידע שאקווה שם ולא אמרו כלום, הוא די כעס. אז ככה, כולם חוזרים לאי, הכל טוב ויפה, השלום חוזר על כנו, וכך נגמרת לה סדרת המשחקים, Kingdom Hearts. יאללה. למשחק הבא. קונקר. יאללה. אוקיי, זה אחד מיוחד. אתם חושבים שזה על סורה, ריקו והחברים, אבל בתכלס הדמויות היחידות שבאמת שמה, הם מיקי וחבורת הדיסני שלו, פיט ומליפיסנט. כל השאר הם לא הדמויות עצמן, אלא גרסאות דאטה שלהם. וכל המשחק קורה בתוך גרסה הדיגיטלית של הג'ורנל של ג'ימיני, שהוא כתב במהלך המסע בקינגדום הארץ 1 ו-2. עכשיו, הדיאלוגים הכי מרגשים בסדרה, זה קורה במשחק הזה. ריקו וסורה מגיעים להבנה ועושים שיחה שחיכינו לה מאז קינגדום הארץ 1, סורה וריקס, ורוקסס, סליחה, עשיתי להם לאפצ'ייט, סוגרים מעגל משלם, ואפילו סורה סוגר מעגל עם נאמינם.
רק מה? כולם דאטה. ואין לזה שום השפעה על העולם האמיתי. כאילו אנחנו מקבלים גם פעם סרוויס וגם עינוי בו זמני. מדהים. מדהים. אז שום דבר לא חשוב. חוץ מדבר אחד קטן כזה, מליפיסנט מגלה שאפשר להפוך ספרים לדאטה ולהיכנס לתוכם. אז זוכרים את Book of Prophecies, במשחק הפלאפון, הספר הזה שיודע כל מה שקורה אי פעם? אז מליפיסנט יודעת מה זה, כי למה לא? אז היא עושה אחד פוס אחד. כן, ומאז אנחנו לא יודעים מה הסתר המידע הזה, אבל אנחנו כן רואים לקחת... כן, כן רואים לקחת התייחסות ממש קטנה בסוף הסודי של המשחק לוויב, שמעולם לא ראה אור מחוץ ליפן. זה בתכלס המשחק לפלאפון, אבל עם סוף טיפ טיפה אחר. האם זה יצוץ בקינדר האם זה יצוץ בקינדר הארץ 3? מי יודע. נסיה? הגענו לדי-די-די. אוי, לא. אוקיי, מוכנה לזה? אין ברירה. יאללה. אוקיי, מבחינה לדתית הוא אחד מהחשובים ביותר, אם לא הכי חשוב בקינדר הארץ 3. קוראים בה המון דברים שאתם צריכים לדעת למשחק הבא. אז זוכרים שבסוף קינדר הארץ 2, ששחק, סורה מקבל פתק בבקבוק? אז מיקי שלח לו את זה, סיפר כל מה שקרה בקודד ואמר, יאללה, לך להפוך להיות קיבלייד מאסטר אמיתי, כי להציף את העולם פעמיים לא מספיק מסתבר. לא, אז המבחן שלהם, של סור וריקו, הם בעצם צריכים לצלול לשבע עולמות ישעים שלא התעררו מאז שסור הציל את העולם בקינגדום ארץ 1. זה נחתיה, זוכרת שאמרתי שמוות זה קונספט זמני, המשחקים האלה? כן, כי בכל זאת חפרת על זה, אבל שאתה חסמה רק מליפיסנט חזרה. אז ברוכה הבאה לדי-די-די. אז ככה, הידעתם, כאשר אדם נופל להפלה, נכון הוא הופך להארטלס ונובדי, אז מסתבר שאם מחסלים את שניהם, אדם המקורי חוזר לחיים. ואז חיסלנו את ההארטלס של זענות, וגם את הנובדי של זענות. אז מי חזר? זענות! יותר מזה, כבר בתחילת ההרצאה הסברנו על המסורת בזמן של זרנות, מסתבר שזה טינג עכשיו וזה, אז פה אנחנו בעצם רואים את הקווסט שלו, זוכרים את הקווסט? עסקת בחדר מה הגילו? אז פה אנחנו רואים את הקווסט שלו מתממש, של לאסוף 13 וסלס, אז הוא מצליח לאסוף 12, סבבה? חלקם פשוט גרסאות שלו מזמנים שונים שהוא אסף, כמו הארטלס שלו והנובלי, וכל השאר הם חברי אורגניזיישן שחזרו לחיים וזנות הכניס את אותם חלק מהלב שלו. כי מסתבר שלזנות לא הוציא חלקים מהלב שלו, לא עושה בעיות בלב כמו שעושה לוונטוס ורוקסס. לבאי סורה. אז זה אותם כבר. כולם, זאת לא סורה. טוב, אז עכשיו, בשביל להשלים עניין ב-13, הוא צריך רק עוד מסר אחד. רוקסס מחוץ למשחק, וגם ריקו, שעכשיו חסין לאפלה, נו, אז מה, מי משתלט? מה? אנחנו צריכים רק עוד אחד. רק עוד אחד. רגע, בואי... מי? לא. לא, לא נראה לי. זה די טוב, זה די טוב, אבל חסר קיבלייט, חסר קיבלייט. אז אורגניזיישן עושים לו אונס מוחי, וגם לנו. וסורה כמעט לחלוטין נופל לאפלה. הדבר היחיד שמחזיק אותו זה העובדה שוונטוס בתוך הלב שלו ושומר עליו. ריקו מנסה להציל אותו, אבל הזנות עם האחרים מנסים לעצור בעדו. ובסוף בסוף, מי בשנייה האחרונה מגיע ומציל את המצב? מי? אקסל, שעכשיו הוא הסמבדי שלו, לי. כן, אבל אף אחד לא קורא לו ככה, אז נמשיך לקרוא לאקסל. אקסל חזר יחד עם שאר חברי האורגניזיישן לשעבר, שלא מספיק מגניבים להיות בטרו אורגניזיישן החדש של זאנו, והם עכשיו כבר לא חלק מהרעים. אז אקסל חזר, ועכשיו הוא נחוש בדעתו להציל את אופציה א'. שיום, הילדה שאוכל איתו מלא גלידה. אופציה ב'. רוקסס, הילד שאוכל איתו מלא גלידה. אופציה ג'. אייסה, הילד האחר שאוכל איתו מלא גלידה. ומסתבר שהוא המקום של סייקס, אחד מחברי אורגניזיישן. ב-BBS הם הופיעו בתור ילדים והחברים הכי טובים. ועכשיו, כן, אייסה בצד של הזנות, תראו.
אז אקסל מקבל קיבלייד, כי למה לא? ומצטרף לשבע לוחמי האור שאמורים להתנגד ל-13 לוחמי הדארקנס, ואנחנו מחכים לשואודאון אחד מטורף שיקרה בקינגדום הארטס 3. אקסל וריקו מצליחים להציל את סורה, ובתוצאות הבחינה הן שעכשיו ריקו הוא קיבלייד מאסטר וסורה הוא לא. כי כמעט הוא מאסטר ידי אפלה. אז הוא צריך עכשיו ללמוד מחדש איך להשתמש בקיבלייד כמו שצריך, אנחנו צריכים תירוץ לטוטוריאל בינינו. ואנחנו מסיימים כל העלילה שכרגע ידועה לנו, בכך שאנחנו רואים את סורה נוסע לאולימפוס קולוסיאום כדי ללמוד כנראה הכל מחדש, וכאן יתחיל קינגדום הארטס 3. אז לסיכום, אוקיי, okay, we did it. הנה כל מה שאתם צריכים לזכור לקינגדום הארטס 3, שגם ראינו רמזים אליהם בטריילרים. אז זוכרים את הקופסה של לושו? אז מליפיסנט מחפשת אותה בטריילרים. אוקיי, וגם מרלושה חוזר ובענה. דרך אגב, עוד פאנפקט, הנובדי זה השמות שלהם, זה השמות של המקור שלהם, עם איקס ובלבול אותיות. נגיד רוקסס, זה סורה עם איקס ובלבול אותיות. אז לאורי... די, עכשיו לאורי, שהזכרנו אותו בהתחלה, תברגנו את האותיות, תוציאו איקס, יוצא מרלושה. זו עוד רמז בכך שייתכן ויש קשר בין השניים. ייתכן, עוד לא הזכירו כלום על זה. אוקיי, מי עוד חוזר? גם וניטס חוזר, והוא פונה, כשמדבר לסורה בטריילרים, הוא פונה בעצם לבנטוס. שנמצא בתוך סורה. כן. יחד עם עוד הרבה חבר'ה שם. כן. וזה דמויות פוטנציאליות שאולי ינסו להחזיר לחיים. כן, כאילו חלק אנחנו רואים את זה בפועל, נגיד אקווה, זה כן הקווסט של ריקו ומיקי. ללכת ולהוציא אותי לשם, יש לדעת, טריילרים. נכון. כן. טוב, אז סורה לא קיבלייד מאסטר, והוא צריך ללמוד הכל מחדש. ריקו כן קיבלייד מאסטר. ואקסל עכשיו אחד מהטובים. ואנחנו שוב נתרוצץ אחרי אורגניזיישן 13, הפעם The True Organization. ולסיכום, מה שהכי חשוב שתזכרו. הכי חשוב. זה ש... כולם זהו. וכל השאר עם סורה. תודה רבה שהקשבת לנו, נחזיק אצבעות שקרים למרות שלא. אנחנו נתגש בהרצאה הבאה, שאני חושב שצריך לדעת על קינגדום הארטס 4. עכשיו ניתן זמן לשאלות, אם יש. שאלות ותפילה שיצא קינגדום הארטס 3 בתאריך שם. כן. תודה רבה, הייתם קהל מדהים.